סלט רגשות, כתבה ריקי זקן. המצרכים. שתי כוסות שמחה, אחת כוס סליחה, שתי כפות שלום, אחת כף הצלחה. חצי כוס מתרגשות, קמצוץ מתיקות עדינה, אבקת ידידות ולבבות נקישות. אופן ההכנה. אם ניקח קצת שמחה, נערבב עם סליחה, נוסיף ברכה לשלום והצלחה. נשחת מצרגשות עם קמצוץ מתיקות עדינה ונשפוך פנימה. נפזר בנדיבות אבקת ידידות ולבבות לקישות. טוב לב, אומץ לב, רוחב לב. סלט רגשות מוגש לכל אוהב.